טוב, רצינו להראות לכם פחות או יותר מה קרה בפורים, בקריאת המגילה בבית כנסת. אנחנו נאלצנו לחכות עם קריאת מגילה שלנו, בגלל הקריאת מגילה של הבית כנסת, שאליו, כמו שתראו תכף צילמנו, בעזרת נשים, יש שם בערך משהו כמו 7-8 נשים, ששלוש מתוכם הם שלנו, מזכירה בשחור ועוד מזכירה בלבן עם הילדים שלה, ועוד אשתו של אחד הנגנים שהגיע בשביל המוזיקה שאחר כך. ובבית כנסת למטה יש כמעט מניין שהגיע שלהם, ועוד 3 חברי הלהקה שהגיעו בשביל המוזיקה של ההופעה שאנחנו עשינו שם אחר כך. ותכף תראו מה קרה אצלנו, בשביל הקריאת מגילה שלהם היינו צריכים לעכב משהו כמו 200 איש שהגיעו לקריאת מגילה אצלנו, אז פחות או יותר תראו מה קורה בבית כנסת. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ויפר, ויצא ביתו. מרדכי יצא מלפני המלך, מרדכי יצא מלפני המלך, ולמשפטו מרדכי יצא מלפני המלך, אשר שיתו המלך, לא מתעזב החיה, ואני קראתי לבוא אל המלך ל30 יום, ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי מנפשך ממלאת בית המלך ככל היהודים, כי מה אחרי שתחרישי